ערן! ערן! בואי, מניה, קוראי אותי לך, צא, צא. מה את רוצה? אני מודד. מה? מה את צועקת? דברי בטלפתיה. ערן, אתה אלוהים? נראה לי שכן. קול, קול. טוב, בוא לגלידה. אני מודד. אתה מה? מודד, מודד. מהמילה מדיטציה, מהשורש מדד, אתמול מדדתי, מחר עמדות, הם מדדו, מידו תנאים, אתמול טעמתי את השפיך שלי. טוב, אתה בא? תני לי 20 שניות. סגור. 19, 18. תגיד, חשבת פעם על איך העולם היה נראה? אם לא חווה 9 מילים להשתמש בהם כל החיים? לא. אם היו לך רק 9 מילים לומר כל החיים, מה היית אומר? הייתי מחלק אותם לשלוש קבוצות. קבוצה ראשונה, קבוצת חירום, 2 מילים. קבוצה שנייה, קבוצת אני אוהב אותך, 3 מילים. קבוצה שלישית, 4 מילים שאגיד לפני מותי, על מנת לתרום מניסיון חיי לדורות הבאים. ולאו. מה איתך? לא יודע. בטח הייתי מבזבז אותם על הרגעים הראשונים. תגיד. אתה מאושר? להגיד שאני מאושר זה כמו להגיד שיש שני צדדים של מטבע. אני מלא אהבה ולכן אושר ועצב לא רלוונטיים. כבר אתה די. Stupid. And I know that God is a magnificent God. He's a powerful God. He's an all-knowing God. Any book that God wrote would sound awesome. And when I read the Book of Mormon, it sounds stupid. You read the Quran, it sounds stupid. You read the Tao Te Ching, it sounds stupid. You read the Apocrypha, it sounds stupid. You read the Holy Bible, it sounds glorious and majestic and amazing. And you read these new versions and they sound ridiculous. I mean, they sound like somebody just typed in the Bible into Google Translate and just went with whatever came out. I mean, human being, this is... מה איתך? וואלה, כן, מאושרת. בונה, תראה איזה חיפושית! עקרונית התאנה! זוהי עקרונית התאנה. עקרונית, בואי מכות. היא נושכת. שטוק. לא חוקי נשיכות. מה אתה עושה פה בכלל? היא באה לעצי התאנה, מטילה שם את הביצים שלה, מה שהורס את העץ לאט לאט. זונה. ממש לא. דרך הטבע. איזון. הכל מדויק. שטוק. מילים, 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 מילים. מילה. שטו. איזה כיף, אם במקום לבזבז מלא זמן, על ציוני שכל, הצגות, מילים, היינו פשוט באים אחד לשני, רוקדים מיקוד חיזור קטן, זהו. היה חוסך זמן, תכלס. תגיד, אלכס, אם היו לך 9 מילים להשתמש בכל החיים, מה הם היו? לא קוראים לי אלכס, קוראים לי יהודה פוס. עושים. טוב, תביא גלידה. איזה גלידה? גלידה.
שתיים במאה. שתיים בשלוש. ארבע בשבע. חמש בשש עשרה. שלוש בעשרים. סגור, לך תביא. יואו, כמה זמן לוקח לו לרוסי הזה? הוא לא רוסי. שתו. היי, היי, היי. אני יאי מסבלט את הבלנדר שלי. 2000 כוח סוס, ניוטרונים בשנייה. הוא עושה הכל. בננות, קישואים, מנדרינות, קרח. In the name of... יהלומים, יהלומים, יהלומים. היי. מסבלט עכשיו. קבל, קבל איזה קטע אני עושה לו. מה זה? ביקשתי אאוטיק. בדוק ביקשתי אאוטיק. ביקשת גלידה. לא, ביקשתי אאוטיק. ביקשת גלידה. שתו. יהודה, אתה מאושר? לא. טוב, אירן, קח אותנו לספה. קיצר, בוא נארגן מסיבה. יו, בגדני.